אז שלום לכולם, תודה שהצטרפתם אלינו לוובינר, התוכנית ה-EIC Accelerator, ספציפית וובינר שאנחנו נקיים עם בודקת התוכנית, אריאלה אלתר, תציג את עצמה אחרי זה בהמשך. אז למי שלא מכיר, שמי הוא לי כהן ואני עובדת ב-ESERD, המנהלת הישראלית למחקר ופיתוח באירופה, תחת הרשות לחדשנות. למעשה אנחנו הגוף האחראי כדי לעזור לחברות, גופים, חוקרים, אקדמיה, סטארט-אפים שמעוניינים לזכות במענקים אירופאים. אז למי שלא מכיר, הרשות לחדשנות היא למעשה הגלגול החדש של המדען הראשי. אז כמו שאתם רואים, הם מחולקים לשש זירות עיקריות, כאשר שאת החטיבה הבינלאומית ו-ESERD. אז כמו שאמרנו, אנחנו הגוף האחראי, אנחנו ה-National Contact Point, לגבי השתתפות בתוכניות מחקר אירופאיות, מה שנקרא Framework Program, כל שבע שנים יש איזושהי תוכנית של מחקר ופיתוח, כאשר התוכנית הנוכחית נקראת Horizon 2020, ואנחנו נראה עכשיו איך התוכנית נראית, ככה מפלצת גדולה ונחמדה, עם מלא מסלולים ותתי מסלולים. אנחנו נדבר היום על העמוד של ה-Industrial Leadership, ספציפית תוכנית של Innovation in SMEs, כאשר אנחנו מתייחסים לתת תוכנית בשם EIC, European Innovation Council, שכוללת בתוכה כל מיני מסלולים. בעבר התוכנית נקראה SME Instrument, שהייתה מחולקת לפייס 1 ופייס 2. היום התוכנית נקראת EIC Accelerator, שלמעשה יש לכם את האופציה לגשת או לגרנט של עד 2.5 מיליון יורו, או לאופציה של Blended, שזה למעשה גרנט של 2.5 מיליון יורו, פלוס פעולות של Equity, אתם נותנים מניות, האיחוד נותן לכם כסף, עד 15 מיליון יורו. זאת אומרת שבסופו של דבר אפשר להגיע בתוכנית הזאת ל-17 מיליון יורו מימון, שזה משהו שהוא באמת אקסקלוסיבי ומיוחד. אז ככה הצגנו ממש את התוכנית בקצרה, הוובינר הוא כמובן מיועד לכם, לחברות שמכירות את התוכנית, שיש להם איזה שהם ניסיון ומתכננות להגיש למועדים הקרובים, בין אם זה השמיני לינואר המועד הקרוב, או אחרי זה בהמשך במרץ, מאי ואוקטובר, יש לנו מועדים עד סוף 2020. הוובינר הזה כמובן יוקלט ויועלה לאתר שלנו, שם תוכלו למצוא עוד חומרים ולינקים, אנחנו נדבר על זה אחר כך בהמשך. למי שלא מכיר את התוכנית ורוצה להיכנס יותר לעומק, מוזמן להצטרף אלינו לוובינר שאנחנו נקיים ב-29 בינואר על התוכנית עצמה. אז אני מעבירה את הבמה אלייך אריאלה, בודקת מקצועית של תוכנית ה-EAC Accelerator וגם ה-SME Instrument שהיה, שהיא למעשה תדבר ותציג את התוכנית, אז אריאלה, את מוזמנת להציג קצת את עצמך בכמה מילים. אוקיי, תודה. אז שמי אריאלה אלתר, אני אספר כמה מילים על הרקע שלי. אני באמת גם בודקת ברשות האירופית וגם בודקת ברשות לחדשנות כאן בארץ. הרבה יותר בארץ מאשר באירופה, אבל גם וגם. הרקע שלי הוא במדעי הרפואה, דוקטורט בשטח הקרדיו-וסקולרי, לפני הרבה שנים. עסקתי במחקר שנים רבות, גם בארץ וגם בארצות הברית, הייתי באוניברסיטת קולומביה בניו יורק בפוסט-דוק, גם בשטח הקרדיולוגיה. וכשחזרתי בעצם עברתי לתעשייה, אז עסקתי במכשור רפואי, בשטח הקרדיו-וסקולרי שנים רבות, ואחר כך גם בנוירולוגיה מספר שנים לא מועט, בנושא אלצהיימר וסטרוק, ומ-2014 אני בודקת גם ברשות לחדשנות וגם אצל האירופים. בקטגוריה הזאת של ה-SME, כמו שאתם יודעים, זה Small Medium Enterprise, היום קוראים לזה EAC, כן? כמו ששמעתם עכשיו. אז מן הסתם, התיקים שמגיעים אליי, כמובן שגם ברשות לחדשנות כאן וגם אצל האירופים, מתאימים את התיקים שמגיעים לבדיקה על הרקע של הבודק. אז מן הסתם, רוב התיקים שמגיעים אליי הם במכשור רפואי, לא רק בקרדיו-וסקולר ונוירולוגיה, אבל אם יש כאלה, אז בוודאי הם מגיעים. ובשנים האחרונות, אז כמובן מכשור רפואי, ובשנים האחרונות גם ברשות התמחיתי בדיג'יטל הלף, שכמו שאתם יודעים, זה כמובן שטח שמתפתח במהירות ועולה ופורח. אז הדוגמאות ואולי הדברים שאני אדבר עליהם, הם נוגעים יותר לדברים האלה שהם ברקע שלי,
אבל הדברים העקרוניים נכונים לכל השטחים. אז אם יש פה מישהו שעוסק מחקלאות ועד IT ואני לא יודעת מה, הדברים יהיו נכונים גם לזה, גם אם הדוגמאות שאני אתן הם מן הסתם מהדברים שקרובים אליי. אני מעורבת בבדיקה רק מרחוק. מה זאת אומרת? זאת אומרת שאני רואה את הבקשות, את התיקים, אבל אני מדברת על אירופה עכשיו, כי זה עיקר העניין פה. מהרגע הזה אנחנו עוזבים את הרשות לחדשנות בארץ. אז אני רואה את הבקשות הכתובות, אבל אני לא פוגש את האנשים ואני לא מדברת איתם, למרות שכמו שתראו, מי שמאושר וזוכה מגיע כן לשלב רעיון, אבל אני כרגע לא מראיינת בבריסל בשטח הזה של ה-SME. אני כן נפגשת עם צוות של חברות וחוקרים בבריסל, אבל במסגרות אחרות, לא ב-SME. אז זהו, כל זה הרקע. אז מה אנחנו מחפשים בעצם כבודקים? האמת זה נכון גם לרשות כאן וגם לאירופים. קודם כל על החדשנות בטכנולוגיה, אני עכשיו מדברת בראשי פרקים, בגדול, כן? יכולת החברה, שזה כמובן הצוות שלה, אם יש לה רקע מתאים, היכולות המתאימות לעשות את מה שהיא אמורה ורוצה לעשות, על השוק, כלומר, גם אם תמציאו את ההמצאה הכי נפלאה, אם אין לה שוק ואין לה צורך בשוק, אז זה לא יעזור הרבה, כן, להצלחת המוצר. ואם תוכנית העבודה היא ריאליסטית, גם ריאליסטית בזמן, גם ריאליסטית מבחינת צוות, וגם ריאליסטית מבחינת גיבוי של המימון. אז זה ממש הראשי פרקים, זה הדברים העקרוניים. אתם בטח שמעתם שהשנה יש איזשהו שינוי עיקרי, פתיחת המסלול של האירופים כמשקיע, זאת אומרת השקעה, מה שנקרא equity, השקעה בסכום גבוה הרבה יותר, ורעיון פנים אל פנים, וגם אחר כך ליווי עסקי למי שזוכה. אבל זה ממש בגדול, אנחנו נגיע לפרטים יותר מאוחר. אז קודם כל, כשמגיעה בקשה, אנחנו מסתכלים ממש באופן כללי, אם זה לא משהו שנדחה על הסף. כאילו, הגשה דלה שלא מילאו את כל הדברים, או שתי הצעות מאותה חברה, או משהו כזה שדברים על פניו ממש מוזרים, הכל עובר לקבלני משנה, או שהכתובת אימייל היא מוזרה, ואין אתר אינטרנט, וכל מיני דברים כאלה שהם באמת על הסף בלתי קבילים. אתרים מפוקפקים, כתובת בארץ אחת, חברה בארץ אחרת, אנשים מארץ שלישית, כל מיני דברים באמת על הסף, אני בטוחה שאף אחד מכם הוא לא כזה, אז נעזוב. מה שאנחנו מאוד מקפידים כמובן, גם בארץ וגם באירופה, זה conflict of interest. זה לא אומר שאני לא יכולה לבדוק תיקים ישראליים, אבל רק כאלה שכמובן לא הייתה לי שום נגיעה אליהם כעובדת או כיועצת, או שאני מכירה אישית או משהו כזה. אז זה אפשרי. טוב, אני מציעה שעם כל ההקדמות האלה נעבור למצגת באמת לשיקופית הזאת, כי בשיקופית הזאת בעצם אנחנו רואים את הדברים העיקריים, ופה אני אתעכב הכי הרבה ואחר כך נרוץ יותר מהר. מה מחפשים האירופים ומה ועל מה אנחנו הבודקים מסתכלים כדי לראות אם יש בכם החברות את הדברים שהאירופים מחפשים. אז קודם כל זה high risk, high potential, והם עכשיו אפילו חידדו את זה ל-high growth potential. זה שיש ריסק גדול, זאת אומרת סיכון שההמצאה הנפלאה שלכם כן תתפתח או לא תתפתח, זה לא מפחיד אותנו. להפך, אנחנו רוצים, אנחנו, אז אני אומרת כאילו האירופים, אנחנו רוצים להשתתף בסיכון הזה יחד איתכם, אבל אנחנו נשתתף בסיכון אם למוצר הזה יש באמת סיכוי
לחברה לגדול ולהביא אותה לשוק, ולשוק יש סיכוי לקבל אותה ולשלם עבורה, אנחנו ניכנס לזה גם מי משלם, אבל זאת אומרת, העניין הזה של סיכון versus סיכוי, הוא דווקא משהו שאנחנו מאוד אוהבים. הדבר השני זה ליצור את השוק לחדשנות, זאת אומרת, אם השוק הזה הוא באמת מוכן לחדשנות הזאת שאתם מביאים, והיא חדשנות גבוהה, בוא נקרא לזה, אנחנו אחר כך ניכנס למה זה חדשנות, יש טכנולוגית, יש פונקציונלית, ניכנס לזה. והדבר השלישי זה, כמו שהם אומרים, groundbreaking concept, the last stage before startup. זאת אומרת, השלבים שבו החברה נמצאת. אנחנו ניכנס לזה בפירוט ל-TRL 6-8 לעומת שלב אחר. אז לזה ניכנס. אבל אני רוצה כרגע יותר לדבר בתור, לתת לכם טיפים בתור הבודקת, כשאתם ממלאים את הבקשה בשלושת השלבים האלה של Impact, Excellence ו-Implementation, על מה אנחנו מסתכלים. אז על זה בעצם אני רוצה לדבר עכשיו. אז על מה מסתכלים באימפקט? אימפקט זה בעצם ההשפעה שתהיה למוצר אם הוא יגיע לשוק. אז קודם כל מסתכלים האם יש צורך ומוכנות לשלם ומי ישלם. למשל, אם מדברים על מוצר של Digital Health, אז יכול להיות שישלמו החולים, יכול להיות שאני מקצינה את זה, כן, זה ספק, אבל נגיד שישלמו החולים, יכול להיות שישלמו הרופאים, יכול להיות שישלמו קופות החולים, או המבטחים נקרא לזה, באירופה או בארצות הברית. אז השאלה, מי מוכן לשלם, והאם יש צורך? אם נגיד ממציאים מכשיר רפואי שכבר יש תרופות שעוזרות למחלה הזאת, לאינדיקציה הזאת. האם מישהו ישלם עבור מכשיר שיהיה נפלא ככל שיהיה? שאלה. אז צריך להדגיש מאוד מה ה-unmet need. אתם בטח מכירים את זה בשקופיות של החברות. מהו הצורך שעדיין קיים בשוק שאתם באים למלא אותו. הדבר השני בשוק זה תמיד בחברות, מה שאני לא אוהבת לראות, והנה זה טיפ, שאומרים השוק הוא גדול, הוא ביליונים בכל העולם, האם זה באמת כל השוק הזה הוא הצרכן של המוצר שלכם, או שבעצם רק משהו נישתי וחלק ממנו, הוא השוק שיקנה אתכם. נגיד, אם יש טיפול, אני אתן לכם דוגמה, TMS מטפל בדיכאון שהוא לא בר טיפול בתרופות. אז אי אפשר להגיד שכל שוק הדיכאון הוא השוק הפוטנציאלי של המוצר הזה של TMS. זה לא נכון. רובם הם על תרופות, נקרא להם קלות יותר של, כמו אני יודעת מה, ציפרלקס. הדיכאון היותר קשה מטופלים בתרופות יותר רציניות, ורק אלה שלא מגיבים לתרופות המאוד מאוד רציניות, אולי ילכו להשתמש ב-TMS. אז זה לא כל השוק, אז צריך להיות אמיתי בזה. כי אם אתם באים ואומרים, כל השוק הזה של הביליונים הוא הפוטנציאלי של המוצר שלי, אז אני פה חושדת, או שאתם סתם חושבים שאתם מדברים אל מישהו שלא מבין, וזה גם די מעצבן, או שאתם לא עשיתם מספיק מחקר והבנתם את זה בעצמכם, ואז זה מדאיג לגביכם בתור צוות. אז באמת להיות אמיתיים בעניין הזה. עכשיו חדשנות המוצר. עוד דבר שאני לא אוהבת לראות בבקשות, זה we are the first one, we are the only one. יש להניח שבהרבה מאוד דברים, you're not the first one and you're not the only one. אז תבואו כן חדים, אבל
טיפה צנועים, להסתכל טוב טוב על מה יש בשוק, בתחרות, באמת בדברים שאתם עוסקים בהם. חדשנות טכנולוגית כמובן להדגיש באמת את מה שחדש, ולפעמים אין אפילו שום דבר טכנולוגי, אבל יש מאוד פונקציונלי. זאת אומרת, אם אתם באים ממשהו שקיים טכנולוגית, אבל ליישום חדש לגמרי, זה גם מעניין מאוד. אז לא תמיד אנחנו נגיע לחלק של ה-IP, לא תמיד אפשר לרשום על זה פטנט, אבל אם תגיעו מספיק מהר לשוק, זה עדיין חשוב לנו מאוד לדעת שזה חדשני בתחום היישום שלו, וזה לא אומר שזה לא עובר, כאילו, לא, גם לא ברשות בארץ וגם לא אצל האירופים. חדשנות פונקציונלית היא חשובה מאוד, ואנחנו יודעים לזהות אותה. הסעיף הבא באימפקט זה risk and opportunities, בקשר למתחרים. זה שיש מתחרים, זה גם לא מפחיד. אתם צריכים להראות טוב טוב, ובאמת באמינות, במה אתם יותר טובים מהמתחרים שלכם. אם אין מתחרים בכלל, להפך, זה אומר education של שוק, והוא לא קל. אז דווקא לדבר על המתחרים באופן אמיתי, אם תשמיטו מהטבלה הזאת את המתחרה הכי רציני, זה לא יעשה עלינו רושם טוב, ושלא תחשבו שלא נגיע אליו. אנחנו נדע עליו בדרך כלל, כמעט תמיד. אנחנו מכירים את השוק ונוברים טוב מאוד בלחפש מה קורה בשוק של הצעה שמגיעה אלינו. לכן, אין טעם למרוח את הטבלה הזאת. צריך לעשות אותה באמינות, אפילו אם יש בה ריסק, אבל אם יש בה גם אופורטיוניטיז, זה חשוב מאוד. אז לעשות ניתוח אמין של המתחרים. הדבר הבא זה הצוות. הצוות, זה מאוד חשוב לנו לדעת, אם זה לא מישהו שאתמול גמר את הטכניון, או עשה תואר בניהול. זה מאוד חשוב לדעת שיש רקע רציני בכל התחומים, בתחומים של הטכנולוגיה, בתחומים של הניהול. בשלב מוקדם זה פחות חשוב בניסיון במרקטינג. זה יבוא בשלב של המרקטינג. אם יש ייעוץ טוב בנושא רגולציה, בנושא ניסויים קליניים, כשזה רלוונטי כמובן, אני מדברת מהתחומים שעוד פעם שאני מכירה אותם. אבל זה כן חשוב להדגיש את הרקע של הצוות, יש אפילו מקום להוסיף את ה-CV פעם בקיצור, פעם בעריכות, לא לנפח את זה גם כן יותר מדי, להגיד שיש למישהו ניסיון רב שנים כשהוא בן 23. אז זה גם הדברים שאנחנו רואים, באמת לא, אין טעם להגיד דברים סתם. אבל את הרקע הרלוונטי לנושא, אם מישהו עוסק בדיג'יטל הלף, אם יש לו רקע גם במחשבים וגם בביולוגיה או במדעי הרפואה, זה כמובן מאוד רלוונטי. ואם מישהו יש לו רקע בגיאוגרפיה והוא הולך לנהל סטארט-אפ, אז מה לעשות, זה פחות רלוונטי, וזה מוריד לנו מהביטחון שהחברה הזאת תוכל לבצע את כל התוכנית שהיא אמורה לבצע. השלב הבא זה, השאלה הבאה היא כמה זה רחוק מהמסחור. אנחנו יודעים טוב מאוד, אני מדברת עוד פעם מנושא של מכשור רפואי, שיש שלבים והם לא פשוטים תמיד להגיע למסחור, בנושא של מכשור רפואי זה כמובן רגולציה וניסויים קליניים, אבל אנחנו כן רוצים לדעת אם ברורה לכם התוכנית באופן ריאלי מתי זה יגיע למסחור. אנחנו עוד פעם נדבר על ה-TRL בדיוק, אבל כרגע אני רק אומרת, צריך לתאר את המרחק שאתם נמצאים מהמסחור, כלומר, האם אתם בשלב פרוטוטייפ, האם אתם בשלב פרקליני של המבחנות, או שאתם כבר עברתם לניסויים בבעלי חיים בפרקליני. האם התייעצתם עם נושא רגולציה עוד לפני, כדי לדעת איך לגשת לזה? האם דיברתם עם רופאים בבתי חולים כבר בקשר לאתרים לניסויים קליניים?
האם דיברתם עם חברות פוטנציאליות שעשויות להיות מעוניינות במוצר כזה? אז עוד פעם, לדעת כמה אתם רחוקים מהמסחור, זה מאוד מאוד חשוב. אפילו אם זה יותר רחוק, אבל אתם מודעים לשלבים איך להגיע לזה, זה חשוב. נקודה נוספת היא האספקט האירופי. כן, כמו שבארץ אנחנו עם כספים של הממשלה ורוצים שהתעשייה תתפתח בארץ ותגייס פה אנשים ותיתן להם עבודה, כך באירופה הם דואגים לאספקט האירופי. אז אם זה אינפורמציה, נגיד שהמחלה הזאת היא נפוצה באירופה הזאת שאתם באים לפתור, עוד פעם דוגמה כמובן משטח הרפואה והמכשור רפואי, או האם נגיד את הניסוי קליני תעשו באירופה, או האם יש חברה באירופה שתוכל לקחת את השיווק, זאת אומרת כן להדגיש את האספקט האירופי, גם הכלל עולמי, כי אנחנו רוצים שחברה תצליח, והשוק האירופי הוא לא תמיד מספיק, אבל כן להדגיש אם יש אספקט אירופי במה שאתם עושים, או מה שמתכוונים לעשות. אם אין שום דבר באירופה, אז בוודאי שזה מוריד נקודות. זה לא, האירופים לא מתים לתת כסף לחברה שעיקר עיסוקה ופעילותה יהיה בארץ הקטנה שלנו, או בארצות הברית או במזרח. כן, צריך להיות איזשהו אספקט אירופי. הנושא של הסקיילינג אפ זה להראות שלא רק הפרוטוטייפ הקטן שלכם במעבדה עובד ותנסו אותו באתר אחד, אלא באמת יש פוטנציאל לגדול. מה זאת אומרת? אם אתם מתארים לי נגיד מוצר שאתם שולחים טכנאי הבית על הבית של החולה לסדר אותו ולהסביר לו, יש להניח שלא תוכלו לעשות סקיילינג אפ עם 1,000 טכנאים באירופה באופן פשוט. לעומת זה, אם יש מוצר שעובד נגיד עם הלפדסק, שהוא כלל עולמי ועונה בכל השפות האירופיות, ויש לכם אתר לייצור, אפילו אם הוא יהיה בסין, אבל הוא מסוגל לייצר אחר כך כמויות יותר גדולות, אפילו אם עכשיו מדובר בכמויות קטנות, ויש לכם רשת הפצה, אז יש להניח שאתם מוכנים לסקיילינג אפ הרבה יותר טוב מזה שיש לו רק את הפרוטוטייפ ושולח את הטכנאי הביתה לבית של החולה. אז בזה אנחנו מסתכלים על הסקיילינג אפ. כמובן זה הולך יחד עם צוות ואפשרות המימון והכל, אבל על אספקטים כאלה אנחנו מסתכלים. ב-IP, כמו שכבר רמזתי קודם, כן זה חשוב אם יש המצאה טכנולוגית שאפילו התחלתם לרשום לפטנט, או אפילו אושר הפטנט, אנחנו מסתכלים גם על השנה שזה אושר, אם זה אושר, כי אולי זה היה לפני 10 שנים, ואז יש עניין התפוגה, אבל זה לא תנאי הכרחי. עוד פעם, כמו שאמרתי, יש דברים, נגיד על אלגוריתם, שלא יגיד בלתי אפשרי לגמרי, אבל קשה מאוד לרשום להם פטנט, אבל אנחנו כן מבינים שאם מישהו מגיע מהר לשוק, גם אם אין לו פטנט, והוא לא רוצה להשקיע בזה לא זמן, לא כסף, לא מאמצים, זה לא אומר שהמוצר שלו לא יצליח, וראיתי כאלה הרבה. אז זה טוב אם יש, זה לא תנאי הכרחי, צריך להסביר את זה טוב אם אין. זה הטיפ שלי. אנחנו עוברים לאקסלנס. אקסלנס זה כשמו כן הוא, זה המצוינות. אז כמו שאמרתי, מחפשים high risk, high impact. זאת אומרת, אם יש ריסק גבוה, אבל מאמינים שאם זה יצליח אז יהיה בום גדול, אז זה דברים שהמשקיעים אוהבים, גם האירופים אוהבים, גם הרשות לחדשנות בארץ אוהבת. אם לא צפוי היי אימפקט, אז חבל לי לקחת את הריסק, וההפך, כן? אז זה מה שמחפשים. מחפשים באמת משהו שיהיה
איך אתם קוראים לזה, בכל הבקשות יש את המילים, הבאזוורד שחוזרות על עצמם, Game Changer, Disrupting Technology, אני כבר לא יכולה לראות את המילים האלה, כי כל אחד חושב שהוא Disrupting, גם אם הוא משנה צ'ופצ'יק קטן, אבל אם זה באמת Disrupting, ועדיין יש בזה ריס גבוה, אז כן, כן אוהבים את זה. ההגדרה הריאליסטית ל-SME2 זה TRL6. אז בואו נעבור רגע על כל ה-TRL'ים בשביל לדעת איך אתם מגדירים את ה-TRL6. TRL2 זה Technology Concept Formulated. זה השלב הכי התחלתי, יש לכם איזה רעיון בראש, התחלתם קצת לשחק עם זה, מה שנקרא אצל האמריקאים בגראז', אבל באמת עוד אין משהו רציני ביד. TRL3, כבר עשיתם איזשהו ניסוי, נגיד, על הבנץ' במעבדה, שמוכיח איזשהו proof of concept, אבל זה באמת ראשוני מאוד. TRL4, זה כבר validated in lab, זאת אומרת, נגיד, הצלחתם לחזור על זה כמה פעמים, השוויתם את זה למשהו, נגיד, שכבר קיים, אני לא אומרת ניסוי ממש, verification, validation, סופי, אבל כבר בשלב קצת יותר מאומת. TRL5, זה כבר technology validated in relevant environment. מה זאת אומרת? זה industrially relevant environment in the case of key enabling technologies. בוא נגיד שזה כבר יותר דומה למשהו בחיות, אבל נגיד שפה זה עוד יכול להיות אקס ויבו ולא אין ויבו, אוקיי? אני לא יודעת אם כל הקהל פה מבין בחיות ומבין מה ההבדל, אבל זה איזשהו ולידיישן שכבר קרוב לשימוש ממש במציאות של המכשור שלכם, אבל הוא עוד לא ממש שם. TRL6 לעומת זה, זה כבר כן שם. זאת אומרת שכבר אתם ממש מגיעים לניסויים שכבר קרובים לשימוש האמיתי, ושבע זה כבר ממש ה-System Prototype Demonstration in Operational Environment, זה כבר ממש נגיד ניסוי in vivo בחיות, אבל עדיין עם הפרוטוטייפ. 8 זה כבר System Complete and Qualified. בדרך כלל, מהפרוטוטייפ עד המוצר הסופי שלכם, עוד יהיה version 2 ולפעמים version 3, ואם זה תוכנה יהיה עוד version ועוד version, אבל הם מתפתחים בדרך כלל עם פידבק מהניסויים האלה, הניסויים הראשונים, הניסויים היותר מתקדמים והיותר מתקדמים, זה קצת פלואידי ה-TRL האלה, הרי זה לא חד וחלק ובמסמרות, אבל כן אפשר להבחין, אני מתוך התוצאות שאתם מוסרים בבקשות של תוצאות ראשוניות שיש לכם מקודם, אני כן יכולה להבין באיזה שלב אתם. אז אם אני טיפה את לבית בין 5 ל-6 או בין 6 ל-7, זה לא נורא, אני תמיד הולכת לכולה, מה שנקרא, אני אתן לכם את הספק, אני לא אתכם מישהו שהוא, אם הוא בספק בין 5 ל-6, ואני אגיד לא, לא מתאים ל-SME2 רק בגלל זה. לא, אם כל היתר בסדר, אז ניתן לכם ליהנות מהספק שזה 6, וכך הלאה. אבל 9 זה כבר מנוי וגמור, ולכן אין טעם ללכת ל-SME2 עם 9 רק כי יש כסף שם. זה לא עובד. המטרה היא ב-SME היא כן להשקיע בשלב הזה שהוא רגע לפני המסחור. זאת אומרת, מה זה רגע? זה רגע ארוך, אוקיי? זה בין 6 ל-8. אז זה היה כל הסיפור של TRL, אני בטוחה שעוד יהיו לכם שאלות, אבל נדבר עליהם אחר כך. אז איפה היינו? היינו באקסלנס. אז עוד פעם חדשנות, חדשנות, חדשנות.
אין לי יותר מה להוסיף על זה, כבר הדגשתי, ויש טכנולוגית, ויש פונקציונלית, וכן, אנחנו יודעים מה זה חדשנות לעומת מה שיש בשוק, אוקיי? עלתה שאלה, יש איזו שאלה חדשה באמת בתפסים, והיא גם מופנית אלינו שנשים לב אליה, יש אספקטים חברתיים וסביבה וג'נדר, זה כל מה שמודרני עכשיו ומדברים עליו בעולם. אם הילדה משוודיה מדברת על התחממות גלובלית, ולכן יש המצאה שתמנע את הדיזסטר הזה, אז כן הוא יקבל עדיפות. אם מדברים בעולם על מיטו ויש הסתכלות על נשים, אם יש מוצר שקשור לבריאות האישה, נגיד, לא יודעת מה, לפוריות או למנוע הפלות או לדברים כאלה, אז כן מסתכלים על זה. אם יש אספקטים חברתיים, משהו בנושא העוני, משהו בשכבות אוכלוסייה שהם, נגיד באירופה יש את הפליטים, כל מיני דברים כאלה, וזה הולך עם המצאה הטכנולוגית, ושיש לה שוק ומסחרי ומי שישלם וכולי וכולי, זה לא רק זה, אז כן יש לזה עוד קצת נקודות זכות. זה לא אומר שאם אין לכם אספקטים כאלה, אז ההצעה נופלת. לא, ממש לא. אבל זה מוסיף, כן. עוד פעם, risk and opportunities, הפעם בקשר לשוק, כן? אז עוד פעם, זה צריך להיות תחרותי בשוק, וזה צריך להיות מוצר שיש לו שוק, ואתם מוכיחים את השוק שלו, ושיש לכם איך להגיע לשוק, ושיש מי שמוכן לשלם על זה. מי שמוכן לשלם זה מי שכואב לו, זה שתדעו. אני בטוחה שאתם יודעים, אבל זה לא יזיק להדגיש את זה עוד פעם. אם למישהו לא כואב מספיק, וזה יכול להיות כואב למערכת, או כואב לחולה, או כואב לרופא, או כואב לכל אחד אחר, מי שכואב זה מי שיהיה מוכן לשלם. עוד פעם, הוא ישלם כמה שבעיניו הערך של המוצר שאתם מציעים, לא יותר ולא פחות. אבל צריך לחשוב על הנקודה הזאת. אם אין לכם בראש, בהתחלת הפיתוח, מי שכואב לו ויהיה מוכן לשלם, אז יכול להיות שצריך לחשוב מחדש אם כדאי לכם להמשיך בפיתוח. דבר נוסף בחלק הזה של האקסלנס, זה שתוצרי המשימות יהיו מדידות. זאת אומרת שתוכנית העבודה תהיה מתאימה להכרזות שלכם, אתם מכריזים שבסוף התוכנית יהיה לכם מוצר והוא מוכן לשוק, עד רבה. תראו לי שבתוכנית באמת מאיפה שאתם נמצאים היום עד מוצר בשוק, אתם מגיעים בפרק הזמן שאתם מציעים, שהתחייבתם ושהמשימות הם באמת ישלימו את מה שחסר, ושיהיה משהו מדיד. אם אתם אומרים למשל יהיה לאישור רגולטורי, אז אם יש לכם CE או אין לכם CE, זה מדיד. אוקיי? זה יש, או אין, הגעתם לזה, או לא הגעתם לזה. דברים אחרים צריכים להיות מדידים, כן? שאפשר יהיה לוודא שאכן. אל תכתבו מין יעד כזה, פלואידי, משהו מרחף כזה של, אני אוכיח את הטבה שהמוצר מביא לשוק, משהו כזה, כללי כזה, זה לא עובד. זה צריך להיות משימה ברורה, שהתוצאה שלה אפשר למדוד אותה. אנחנו עוברים לאימפלמנטיישן, אז זה היישום. זאת אומרת, איך באמת מיישמים את כל התוכנית ואת ההגעה לשוק. אז פה זה הצוות, באמת דגש על הצוות בפירוט, ואם אני רואה למשל שאין שום Scientific Advisory Board או איזשהו מומחה בתחום הרפואי, נגיד,
של המוצר שאותו אתם מפתחים, או אם אין מישהו עם איזשהו רקע במדיקל דיווייס, אז זה יביא אותי לאיזושהי ספקנות שאתם יכולים להביא את המוצר לשוק, כן? אז גם הרקע של האנשים שלכם, גם של הצוות המייעץ, אנחנו מתחשבים בזה, לא כל רופא חייב להיות על הפיירול של החברה. אנחנו מבינים שהם עובדים בדברים אחרים, זה בסדר, אבל כן צריך להראות יועצים וצוות שיש להם רקע רלוונטי למוצר שאותו אתם מפתחים. גם לרמת המשקיעים יש השפעה, אם זו חברה רצינית של השקעות שנתנה בכם אמון, זה מוסיף נקודות, אם זה רק friends and family עד היום, אז כן, זה קצת פחות מרשים באמון, זה אומר שלא הצלחתם לגייס מאף אחד רציני, אני לא אומרת שזה פוסל לגמרי, אבל אם יש משקיע רציני בתוכו, אפילו אם הוא שם רק קצת כסף אתם צריכים עוד, זה בסדר, תכף נגיע לסעיף למה מבקשים מהאירופים ותראו איך זה מתחבר. אז כן, זה חשוב אם המשקיעים הם רציניים להדגיש אותם. קבלני משנה, זה נקודה רגישה. אם מוציאים את כל התוכנית לקבלני משנה, זה לא רציני, לא עובר, אנחנו מסתכלים על זה מאוד בחשדנות. החברה כן צריכה להיות מסוגלת לעשות חלק מהעבודה לבד. אם לוקחים קבלן משנה, זה חשוב שהוא best value for money, שהוא הכי טוב שיכולתם להשיג מבחינת מקצועיות ומחיר כמה שאפשר יותר נמוך כמובן. ואנחנו בודקים כל אחד, בודקים מי החברה, בודקים אם היא רצינית, זאת אומרת, קבלני משנה, עוד פעם, גם בארץ כמובן, אם הוא עושה חלק גדול מהעבודה בעצמו, אז הוא יצטרך, למשל בארץ, להגיש תקציב נפרד, או נאמת אותו באופן נפרד. גם האירופים מסתכלים על זה ברצינות, ויש לנו סעיף. אם זה לא מעלה שום חשד, אז אני עושה שם איזו אופציה של יס, הכל בסדר, ואז לא צריך לפרט. אבל אם אני אומרת no, אז אני צריכה להתחיל לפרט מה הבעיות עם הקבלן משנה הזה. אז subcontractor זה דבר שיש להשתמש בו במינון נכון, בזהירות, ולקחת את האנשים הנכונים. כבר דיברנו על זה שהערכת הזמן לתוכנית היא צריכה להיות ריאליסטית. אם מישהו אומר לי שאני בחצי שנה עושה ניסוי ומשיג אישור רגולטורי, אז אני אומרת, הוא לא מבין שום דבר בתחום. עוד לא קרה כזה דבר, עוד לא ראיתי כזה דבר. אז צריך להיות ריאליים בתוכנית. ויש עוד שאלה, למה מבקשים תמיכה מהאירופים? יש שם שאלה, כאילו, למה אתם צריכים את הכסף שלנו? עכשיו, שאלו אותי באמת, מה התשובה הראויה פה? אז אין תשובה אחת ראויה, אבל צריך להיזהר מהקצוות. אם תגידו, אין לנו גרוש בקופה, אם אתם לא נותנים לנו את הכסף, החברה נסגרת, אנחנו על הקרשים, כמובן שזה עושה רושם רע מאוד. אם תגידו, מצבנו נפלא, המשקיעים שמו אצלנו 10 מיליון רק בשבוע שעבר, אז זה גם לא רציני, אז אתם לא צריכים את האירופים. אז התשובה היא כמובן איפשהו באמצע. יש לנו גיבוי, יש לנו משקיע, אבל הכסף שלכם יעזור לנו להגיע לשוק יותר מהר, דברים מהסגנון הזה, כן? אל תכתבו, לא קיבלנו מהרשות לחדשנות, כי זה עושה רושם רע מאוד כמובן. דרך אגב, בכל אחת מהרשויות, את ההיסטוריה שלכם אחורה כן רואים, אבל בין הרשויות לא רואים. אז רק תדעו את זה, זה טיפ. זהו בעצם על שלושת הסעיפים המאוד ארוכים שדיברתי על כל הסעיפים בתוך הבקשה.
אנחנו גם נותנים הערכה כוללת לכל אחד מהמרכיבים האלה, והכל ביחד מצטרף לציון, וכמו שאתם יודעים, יש ציון שהוא עובר סף, ואחר כך זה לפי כסף, גם בכל מקום, גם בארץ, גם בזירות השונות, וגם באירופה. אם כולם יהיו אקסלנט, אקסלנט עם ציון 14, אבל הכסף יספיק, סתם אני אומרת, רק ל-10 חברות, אז רק 10 חברות עם הציון הכי גבוה יקבלו, אפילו אם תהיו אקסלנט. כמובן שמי שמתחת לסף לא יקבל גם אם יהיה כסף. אז ככה זה עובד. אני גמרתי את הנאום הגדול על הבקשות. יש לי עכשיו שאלות ותשובות שכבר העבירו לי. תגידו לי, לי ונירית, אם אתם רוצים שאני אעבור לשאלות האלה, או שיש שאלות מהקהל. אני מניחה שגם השאלות האלה שכבר העבירו לי יעניינו את הקהל. אז תודה רבה אריאלה, באמת הסבר מפורט וברור, כן, ענית על המון שאלות שכבר עלו פה, עלתה שאלה ומיד אחרי זה נתת תשובה, זה בהחלט מעולה. יש לנו שאלה אחת שהיא דווקא מאוד ספציפית בנושא של ה-CE. דיברת על זה שכמובן נושא מאוד מאוד חשוב, אבל עלתה כאן שאלה, במידה ולחברה אין CE, והיא רוצה לעשות את זה כחלק מהפרויקט שלה, תחת מה, איזה הגדרה של TRL היית אומרת שזה? זה חלק מהפעולות של הגרנט, של ה-TRL 6 עד 8, או זה חלק דווקא מפעולות של TRL 9? סליחה, נכנסתי משהו לטלפון פה. רק רגע, סליחה, יש משהו שמפריע לי. תקחי את השידור לשנייה אחת. אין שום בעיה. אז עד שאריאלה תחזור אלינו לבינתיים, אני אגיד שכמובן הוובינר מוקלט, ואנחנו נעלה אותו לאתר בהמשך, ויש לנו עוד חומרים ומידע שאפשר למצוא. גם השקפים כאן שאריאלה עברה אליהם ואתם רואים אותם, זה שקפים שמותיים אצלנו באתר, שקפים שהועברו לבודקים. מצטערת, חזרתי. ה-TRL, כן, אני ממש מצטערת, זה היה פה משהו דחוף לשנייה. ה-TRL הוא כמו שהוגדר. עכשיו, עם NCE הוא בהחלט יכול להיות חלק מהתוכנית. זה לא שה-TRL, אם יש CE או NCE, הוא נקבע ספציפית רק על ידי זה. וה-TRL, כמו שראיתם, הוא נקבע גם לפי מצב המוצר עצמי, כמו, אם הוא כבר נבדק בכל הדברים, וגם בניסויים קליניים, וגם בהכל, ורק אין לו CE, אז הוא נגיד TRL לגבי אירופה, הוא יכול להיות 8. אבל אני לא חושבת שאם מישהו כבר הכל גמר לעשות, ורק חסר לו האישור הרגולטורי, זה יהיה משהו אירופים מאוד יאהבו לראות, אבל כחלק מכל התהליך, ברור שזה יכול להיות יעד, אבל בדרך כלל זה גם עוד ניסויים עם המכשור, זה לא, אם כבר גמרו הכל, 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 ורק ה-CE נשאר, זה לא כל כך מתאים ל-SME. הבנתי, אוקיי. עוד שאלה למעשה, שהרבה פעמים אנחנו שואלים אותה, כלומר, האם זה באמת חלק מגרנט, האם יש חברות שהן צריכות לעשות קלינקל טריאלס, אבל גם אם הם יסיימו אותו, הם לא יגיעו לשוק, אז האם אבן דרך משמעותית בסוף היא מספיקה, או האם למשל החברה עושה פיילוט מסוים, אז האם יש פיילוטים שמחשיבים אותם כחלק מפיתוח, והאם יש פיילוטים שדווקא היית מחשיבה אותם כחלק מנושא של יותר מסחור. כלומר, איך עושים כל הזמן את ההפרדות, גם בין מה שייך לתוך ה-development שעוד נשאר, למה שייך לחלק שהוא יותר מסחרי, וגם איך עושים הבחנה מבחינת התוצאה הסופית, כי הרי הם אומרים שהם רוצים, TRL 8 זה מוצר מוגמר, אבל מצד שני יש המון חברות שלאו דווקא בסוף ה-clinical trials שלהם באמת יגיעו לאותו מוצר מוגמר. כן, זה בעיה שאני מכירה גם מזה שהייתי בחברות עצמן, עוד לפני שהייתי בודקת. זה נכון, תראו, יש את הפיילוט, כן, שזה בהתחלה, שבדרך כלל חברות ישראליות עושות בארץ, כי הן צריכות hands on,
ויש אחר כך את הניסוי, מה שאנחנו קוראים טיבוטל, כן? הגדול, שבעקבותיו עושים את ההגשה לרשויות, נגיד ל-FDA, כן? ואחרי שיש את האישור FDA, אז אתה מוכן לשוק. עכשיו, זה לא אומר, אני אפילו אחרי שהיה לי באיזשהו מוצר FDA, בתאילנד ביקשו ניסוי למרקטינג, אוקיי? אז מה שנקרא phase 4, כן? או פוסט-מרקטינג, ניסוי פוסט-מרקטינג. אז זה לא משהו שהאירופים יאהבו לממן, כן? ניסוי שהוא אחרי האישור הרגולטורי, אבל ניסוי שלפני האישור הרגולטורי, והוא הכרחי כדי להגיע, והוא בדרך כלל גם היקר, וזה שאתם רוצים עזרה בו במימון, אז כן, בהחלט, זה יעד, וגם CRO כקבלן משנה, כן, מממנים, לוקחים. אוקיי, מעולה, תודה רבה. עוד שאלה שעולה פה, ולא כל כך דיברנו על זה, כשהתוכנית השתנתה מה-SME Instrument ל-EAC Accelerator, הם שינו מעט את הטפסים, גם חידדו את השאלות, כמו שאמרת, הנושא של ה-High-Potential, ה-Scalability, ה-Bankability, וגם הם הוסיפו שני מסמכים, את המצגת שצריך להגיש אותה מראש עכשיו, לפני הרעיון, ואנקס 4, שזה אנקס פיננסי. זהו, רציתי... כן, רציתי להגיד לכם באמת משהו על דרך ההצגה של החברה שלכם, כאילו במסמכים, איך זה מתבטא כשזה מגיע אליי, כי כמו שאמרתי, אני רואה רק את המסמכים, אני לא מדברת עם האנשים. המצגת מאוד חשובה. המצגת, כמו שאנחנו רגילים לראות אותה באמת במבנה הרגיל שלה, שמספרת, תזכרו שאתם לא מדברים יחד איתה, זאת אומרת שבמצגת יהיה הכל, אבל לא להעמיס, להפך, להשאיר את המסרים מאוד מחודדים בבולט, המצגת מאוד חשובה, כי היא יותר נקייה, היא יותר מחודדת, היא יותר עושה סדר בראש. תבינו, כשאתם מעמיסים על הטופס הזה של ה-SME, ואני ראיתי דברים, וואו, לא נשאר מילימטר ריק בדף, צבעים וטבלאות וציורים ותמונות והכל, עמוס, עמוס, תאמינו לי, אני לא יודעת ממה להתחיל להסתכל ואיך לקרוא, ולפעמים מאבדים את הראש את הרגליים עד שאני מבינה בכלל מה רציתם להגיד. אז המצגת דווקא מאוד חשובה, ולא להעמיס. לפעמים אתה אומר טיפה פחות אתה משיג יותר, תשאירו את זה כאילו ברור, מסודר, קוהרנטי, נקי, כדי שאפשר יהיה להבין מה הולך פה, והבולטס החשובים צריכים ממש להתייחס לכל הדברים שאמרתי עד עכשיו עם כל השלושת הדברים האלה, כי אלה הדברים שאנחנו מסתכלים עליהם. אז כן, המצגת מאוד חשובה. עכשיו, בקשר לחלק הפיננסי, אני אגיד לכם את האמת, כל אחד והחוזקות שלו. אני לא בן אדם עם הרקע הפיננסי, אני עם הרקע המדעי, ונגיד של חברות הסטארט-אפ, אני יודעת טוב מאוד להסתכל על השוק, על הצוות, על הכל, על זה. לא על ה... לא, זה לא הצד החזק, אבל אני חייבת להסתכל על מה מצב החברה, כן על השורה התחתונה, אם חברה מסוגלת עם המימון להגיע ליעדים שהיא רוצה, תזכרו, בארץ קוראים לזה מאצ'ינג, כי מקבלים אולי 40-50% מהפרויקט, באירופה מקבלים 70% מהפרויקט, אז כן אני צריכה להסתכל אם ה-30% יהיה לכם אותם. אנחנו אולי נדבר מילה קצת על ההבדל בין האקוויטי למסלול השני, אם כבר הגענו לענייני הכסף. אז המסלול, מה שהיה קודם ומה שגם היום אפשרי, זה אם אתם רוצים לקבל גרנט, זה קצת דומה למה שהרשות לחדשנות נותנת, האירופים לא נעשים שותף שלך, הם נותנים גרנט עם התנאים שלו. באקוויטי, זה אחרת, הוא בא כמשקיע, הוא בא כבעל הון, והוא כן הופך שותף שלך, אבל לעומת זה, הוא שם הרבה יותר, יכול לשים, כן, אם הוא רוצה, אם אתה נמצא ראוי, הוא שם הרבה יותר כסף. וזה כבר אחרת, אבל אז הוא גם מסתכל
באמת אחרת על, על כל הפרויקט, ועוד פעם, high risk, high potential, זה מילת המפתח לאם הם רוצים, אבל לכם כחברה, אתם יכולים לבחור מראש, אם אתם רוצים ללכת על מסלול כזה, או מסלול אחר, וזה בחירה שלכם, אם אתם רוצים בכלל, שהם יהפכו משקיע שלכם, אם אתם מקבלים את זה, אז נוסעים לרעיון בבריסל, וגם אחרי זה מקבלים ליווי פיננסי, ליווי עסקי נקרא לזה. לא שומעת אותך פתאום. לא שומעת אותך. שומעת אותי עכשיו? עכשיו כן. מעולה. אז למעשה, השאלות מבחינת האנשים שנמצאים בקהל הסתיימו, האם יש משהו נוסף שאת רוצה לעבור עליו, להרחיב עליו? האמת שהזמן די נגמר, אני רק אסתכל מהר על השאלות שנשלחו אליי קודם, אם יש משהו נורא חשוב. מצגת דיברנו, שאלו אם אני נכנסת לאתרים של החברות, כן, אני בהחלט נכנסת ומחפשת גם על קבלני המשנה, האם יש הבדל גדול בין ה-SME ל-EAC, האמת לא חוץ ממה שדיברנו כרגע עם ה-Equity, TRL דיברנו, מה עוד Scaling Up דיברנו, התשובות גם דיברנו, ריסק דיברנו, IP דיברנו, אני חושבת שגמרנו, דיברנו על הכל. תעשי שעשו. לאיפה? מעולה, אז רק דקה, אנחנו ככה נעשה סיכום של המצגת. רק שנייה. אני מקווה שעכשיו כולם רואים. נהדר. אז כמו שאתם רואים כאן, למעשה דיברנו על כל הנושאים של התוכנית, הצגנו קצת את התוכנית, אריאלה הציגה כמובן את אופן הבדיקה שלה מנקודת מבט, כמובן של אבלואטורית אחת, יש עוד מלא אבלואטורים אחרים שמספקים את הנקודות מבט שלהם, ואתם יכולים לראות גם כמובן בתמונות הוובינר שלנו. אז כמו שאמרנו בהתחלה, הוובינר הזה יוקלט ויועלה לאתר, ובסף עם וובינרים אחרים שביצענו, אתם יכולים לראות שם גם מצגות הכוונה כלליות של ESR וגם ספציפית על ה-EAC Accelerator. יש לנו את האתר, שם אתם יכולים למצוא גם כל מיני מדריכים ולינקים. המטרה שלנו ב-ESR היא באמת לתמוך כמו וובינרים שעשינו עכשיו, אז גם יש לנו גם כלים אחרים, לדוגמה רעיונות דמה לפני הרעיונות בבריסל, מסלול 37 שהמטרה שלו הוא לעזור במימון ליועץ לכתיבת הבקשה, באמת מגוון רחב. אז לכל שאלה, לכל נושא, יש כאן את המייל שלנו, אתם יכולים לפנות אלינו בשמחה. ובאמת אנחנו זמינות כאן לכל דבר, אז אריאלה, ממש תודה רבה על הזמן שלך, ועל הניסיון והידע, ואני מקווה שעם כולכם שנהיה בקשר, ושתהיה לנו שנה טובה, להתראות. בהצלחה לכולם.